כל מה שקורה עכשיו זו נבואה מפורשת שנכתבה לפני 450 שנה על ידי רב חיים ויטל, תלמידו של הארי. וכך הוא כותב: יש גלות חמישי אחרון לכולם וקשה מכולם, והוא גלות ישמעאל, הנקרא פרי אדם. מה יהיה בגלות האחרונה? בדיוק כפי שקרה וכפי שכתב שם, וזה לשונו. בגלות ישמעאל הם רוצים להרוג נפשות וגופות ולחלות הממון של ישראל ולבולם חיים ולא להשאיר להם שורש וענף. ועתידים להצר בישראל צרות קשות ומשונות לא נראו כמותם. שמעתם? צרות שלא נראו כמותם. ממשיך ואומר, ולמה נקרא שמו ישמעאל? על שעתידים ישראל יצרוק צעקות גדלות בימי הגלות, ואז ישמע אל ויענה לעם ישראל. אז מה עושים? ההמשך הקדוש מגלה לנו בנבואה נוספת שגם היא נכתבה לפני כ-450 שנה. בכל הגלויות היו לישראל סעד להיגאל, מה שאין כן בגאולה האחרונה, שאין לנו, רק השם יתברך, כי אין לנו כי אם עזרנו בשם השם, רק השם הוא העזר שלנו. עם ישראל כולו קיבל כאפה, ראינו בעיניים שאין לנו על מי לסמוך, לא על מדינת ישראל, לא על הצבא, לא על השב"כ, בוודאי שלא על ראש ממשלה. אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים, כי אם אדוני לא ישמור עיר, שב שקד שומע.